עם ישראל הוא מיוחד מכל הגויים. הם קיבלו נשמה, מה שאין כן הגויים. הגויים מורכב מנפש בהמית בלבד. אבל היהודי יש לו נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. נשמה שנתת בי טהוריי, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. חצובה מתחת כיסא הכבוד. זה הנשמה שלנו. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, מנדל נפח, מדילן נפח, חלק אלוקה ממעל. גוי, אין לו את הייחוד היות הזאת. ובזה שעם ישראל התייחדו, והם בנים של הקדוש ברוך הוא, והם בני מלך, ממילא ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא, שגם האוכל שלנו לא ייראה כמו האוכל של הגוי. יש לנו הלכות מאכלות אסורות. יש לנו בעלי החיים. זאת החיה אשר תאכלו, וזאת החיה אשר לא תאכלו. מה מותר, מה אסור?